טוב חברים, אתם חייבים להבין שסלטים שאתם מכינים זה זוועת העולם. חס המלפפון והגווניה, מי מכין סלטים כאלה בכלל? במיוחד אם יש לכם ולדליות בורידים. אז אסור לכם אפילו עגבניות, כל המוצלבים אסור לכם. אז כמה שיותר סוגים של הירקות, יותר פרמנטים. תראו איך אני מרסקת את הירקות שלי, את המגוון הירקות שלי. קודם כל אני משתמשת במכשיר ארקוסטיל. אתם רואים קטנצ'יק חמוד הזה? זה קצת עבודה, אבל תראו זה יופי של עיסוק. כן? יש לי פה עלי רוקט, יש לי פה גמבה, שומר, סלרי, צנון, מלפפון שבקושי רואים אותו, סלק, כן, לא מבושל, לא צריך לבשל כלום, גזר, ברוקולי ועוד משהו, שוב פעם גמבה, כן, וחסר לי פה פטרוזיליה וכוסברה, אתם מבינים? זה נקרא סלט, לסובה, לאושר, יש פה פרמנטים, תתייחסו לזה כבוסר, זה למשל בשר אמיתי, ומה שאתם אוכלים של החיות, זה לא, זה גופה, כן? זה בוסר, גזר בוסר, בוסר, בשרני הכל, אתם יכולים להוסיף לפה אשכולית, גם שריר אמיתי. אוקיי, איך עושים את זה טעים? לוקחים כפפה, מערבבים את כל זה, שום מלח לא צריך, שום מלח, יש לכם לימון, שימו פה שפע, טיפה חומץ, תפוחים, אורגני ולימון, ויש לכם טעם של מלח. מלח פוגע בכליות ובכלי דם. הלאה, שמן. מה צריך שמן? אין מספיק שמן בגוף? אני לא מבינה. תשימו לכם רטבים טובים, אבל לא הרבה, תדללו אותם עם מים ועם לימון. אלה של טבעונים, רוטף טבעוני לסלט בנוסף אלף האיים, ופה יש פה ממרח טבעוני לסנדוויץ', אבל אני מערבבת אותו עם לימון ושמה כאן. למקרה הכי גרוע שאין לכם סובלנות וטעם לדברים האלה, קחו, יאללה, קחו את הדבר המשמין הזה, אבל תדללו אותו עם מיץ לימון ומים וקצת חומץ תפוחים, תשפחו כאן, תערבבו ויצא לכם אחלה סלט לא משמין, אל תדאגו. אם תערבבו את זה ותדללו את זה והמנה שלכם מכילה רק סלט, מותר לכם את המיונז הזה, אוקיי? הבנו? זה סלט שהוא 70% מהמנה שלכם אחרי שתי כוסות מים. אחרי זה, בונוס, גופות, קטניות וכל הקקה, שמקה, בקה שאתם אוהבים.